אני רק אגיד דבר קטן, הזכירו אותו בימר בעל הנס, אני כבר כמה שנים האמת, לעניות דעתי שזה ההילולה של בימר בעל הנס בראש חודש טבת, יש עוד הרבה דעות, יצא השבוע ספר של מרן הרב מרדכי אליהו. השבוע יצא ספר של הרב מרדכי אליהו, מאמר מרדכי לחנוכה. הוא אומר, ומה היא טעמה שבן איש חי כותב להדליק נר, מעבר לנר ראש חודש, נר נוסף לרבי מאיר בעל הנס. אז הוא אומר, מה תגיד שזה ההילולה של רבי מאיר בעל הנס? אז הוא אומר שכן. הוא אומר, ויש לו גם, הוא מביא לאסמכתא, ואם תרצה לומר שלא, וכמו שהיה ניסים ונפלאות בימים האלה, רבי מאיר בעל הנס מורגל בנס, תדליק לו נר. הוא אומר, אבל למה דווקא עכשיו? אתה ואחד, כמו שמרוויחם אמר, הוא מביא שם עוד הסבר, ניסים וניסים. אבל בתחילת דברה, הוא אומר שיש אומרים שזה הזמן ההילולה שלו. ומעניין של רבי חיים פלאג'י, גם הזכיר את זה להדליק את הנר בראש חודש טבת. הוא לא מזמין בשם הבן שלך, בשם עצמו. ורבי ברוך הוא לדנו, גם חדר את זה בשלישית. ומה שעושים בפסח שני, כמו שכבר כותב, הרב הזכרתם, את השדה חמד. שאין לזה איזה אסמכתא שזה באמת ההילולה שלו. אבל תמיד אני אוהב לומר שבהילולות אנחנו עושים לחומרה. תגיד לי רבי יעקב אבוחצירא פה, אנחנו נלך. תגיד לי רבי יוסף מערבי עכשיו ההילולה שלנו בקריית מלאכי נלך. איפה שיהיה צדיקים, אנחנו אומרים, פוסקים פסק. איפה שיהיה צדיקים, נכון הרב, אנחנו אומרים לבן איש חי. בהילולה של הכנסת 200 איש בקריית מלאכי. אמרו לנו שמועה, מה אמרנו? ונלך, למה? ספק צדיקים, לחומרה. אבל באמת, זכות רבי מאיר בעל הנס, יהיה לנו ניסים ונפלאות. אנחנו ממש, הרב פריש, הבן של הרב המתוק מדבש כבר נכנס. עד לפני שהוא יתחיל את הדברים, הוא רוצה לשמוע את רבי יוסף שקלר. מי שיודע, רבי יוסף זה האור של הבית מדרש. מי שהכיר אותו זה בן שלי, יוסף שלום. ורבי יוסף מגיע מאחי שמח ברגל, כל שבת, וחצי שעה ברגל. פעמים אנחנו, אתם יודעים, נקים מקום של תורה. לא חסר בתי כנסת בעולם. לפעמים יש עליות ויש מורדות, אולי נרד מזה עוד תפילה, ערב שבת. עוברים לתפילת שחרית, עוד שיעור תורה, עושים את החברותות כל יום רביעי. רבי יוסף עומד על גביהם שכל יום רביעי יש חברותות. עוד שיעור מוסיפים ועוד שיעור מוסיפים. וזה המסירות דלתא שלו, מי מוכן לבוא? בדרך כלל אדם יש לו ילד, עמוס יש לו כבר תינוק, כמעט לא רואים אותו. אבל כשנגיע לילד ה-13, רוצה לראות אותך מגיע, גם מרחוק מחשבן את הזמן ונגיע בזמן. והייתי אומר לאדם, למה אתה לא מגיע שחרית? אני עובד כל השבוע, אני עייף. אדם אבא לעשרה, ל-13, מה אני צריך להגיד? רק יקום מחצות יום. וזה הלימוד שמחייב אותנו, רבי יוסף מחייב אותנו. שהוא בא ובהארת הפנים, איך עליו נאמר, ואוהבנו מקרבן התורה. הוא רק בא לאדם עם הסבלנות שלו, עם האורך רוח שלו, אפשר לומר, הבית מדרש הזה בנוי, עומד על כמה עמודי התווך, וזה רבי יוסף. אז יש לנו זכות לשמוע את רבי יוסף בכבוד.